כוחות צהל בשיתוף לוחמי משמר הגבול והמינהל האזרחי הרסו הלילה את ביתו של המחבל מחמוד אל ג'מאל שביצע את פיגוע הירי בהר אדר לפני חודשיים. בפיגוע נרצחו סמל שני סולומון גבריה בן 20 מבאר יעקב, יוסוף עותמן מאבטח בן 25 מאבו גוש ואור אריש מאבטח בן 25 מהר אדר. הפרטים בכתבה של נועם אמיר. כך זה נראה הלילה בכפר בית צוריק. כוחות גדולים זרמו הלילה לעבר הכפר ממנו יצא המחבל שרצח את לוחם משמר הגבול, רב סמל ראשון סולומון גבריה, אנשי כוחות הביטחון יוסף עותמן ואור אריש זכרם לברכה. לאחר ההשתלטות על האזור הוטמנו בקירות הבית נפצים שחוברו יחדיו, ולאחר פינוי המקום פוצץ הבית לרסיסים והשאיר על תילו רק את הבתים שליד. הפיגוע הנורא לא רק גבה את חייהם של שלושה אנשי כוחות הביטחון, הוא גם סדק את האמון של מערכת הביטחון במתן אישורי עבודה מוגבלים. המחבל מחמוד אחמד אל ג'מאל ניצל את הרצון של ישראל לספק עבודה לפלסטינים. כשבידו אישור עבודה מוגבל הוא לוקח נשק לא חוקי, הוא מגיע לכניסה ליישוב הר אדר ושם ביריות רוצח את השלושה. מאוחר יותר התברר כי הרקע למעשה הוא ריב בינו לבין אשתו שברחה ממנו לירדן, והוא בחר למות כשהיד כדי לא לחיות עם הבושה. הבוקר, דקות לאחר פרסום הרס הבית, וברשתות החברתיות הופנתה ביקורת נוקבת על צורת הריסת הבית. כולנו צריכים לזכור שזה צעד קטן. הצעד המרתיע ביותר הוא גירוש משפחות המחבלים, ואפילו בתוך יהודה ושמרון. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' פרסם בעמוד הטוויטר שלו את הכרזה הזו, שלועגת על צורת הריסת בתי מחבלים שמוגנים לטענתו על ידי בגץ. במערכת הביטחון אומרים כי הבית הרוס לגמרי, מה שנשאר ממנו זה בעיקר אבק ויסודות רעועים, ולא ניתן יהיה לבנות אותו מחדש אלא רק לאחר הרס של המקום. לצד זה אומרים במערכת הביטחון, הריסת בתים זה גורם מרתיע, שמשפיע מאוד על השטח, וכל עוד מחבלים יבחרו בדרך הטרור וירצחו יהודים, בתיהם יהרסו. נגיד עכשיו שלום לאיסם עותמן, אביו של יוסוף, זכרו לברכה. שלום עמו וברכה. צהל הרס את בית המחבל היום. איך אתם מרגישים? יותר טוב. אני, את האמת, קיבלתי את הבשורה בשמחה, שהרסו לו את הבית. אמנם שזה לא מספיק בשבילי, אבל זה, כמו שאומרים, טעימה על קצה המזלג. כן, אתה אומר שזה לא מספיק בשבילך. נכון. מה היה מספק אתכם? כל הבניין. כל הבניין היה צריך לתרומם. לא רק את הפינה איפה שהוא היה גר. כי אני מעוניין שהמעשה שלו יביא הרבה צער על המשפחה שלו. ולכל אלה שנהנו מהפיגוע שלו. שיבינו שיש לזה מחיר, ולכל מי שיחשוב בעתיד לעשות דבר כזה, הוא צריך להבין שזה כואב, כמו שהוא מכאיב לאנשים, כמו שהם מכאיבים לחפים מפשע, למשפחות שלהם, גם הם ייכנסו לאותו תמונה, ולא יעודד אותם, כאילו לא יעודד עוד מחבלים שיקומו ויצאו לאותו דרך. ברור, סיפרת לי בפעם הקודמת שדיברנו שבנך הכיר את המחבל. יוסף, זכרונו לברכה, הכיר את המחבל, כמו שהוא הכיר רוב הפועלים שם, הכיר אותם בשמות, הוא ידע איפה הם גרים, כי הוא היה מקבל אותם בבוקר, והוא היה גם נותן להם לצאת ביציאה. אז הוא הכיר אותם. הוא בדק את האישורים שלהם, את המגנטי, את התעודות זהות. הכיר אותם מקרוב. חייך לכולם. עזר לכולם. במיוחד למחבל הזה גם. עזר לו. כאילו, מספיק שהוא הסכים להכניס אותו להר אדר, זה סימן שהוא כיבד אותו. כן. שם מאבטחים, יש להם את היכולת לפסול פועל, להגיד לו, תחזור היום, אתה לא מתאים לנו להיכנס. זה שנתנו להם להיכנס, כיבדו אותם. איך מתמודדים עם הכאב? הכאב הוא נורא. אנחנו, רק אלוהים עוזר לנו בעניין של ההתמודדות מול הכאב הנוראי הזה.
שכול זה דבר רע מאוד. אבל ברוך השם, מה שאנחנו אומרים בסוף, ברוך השם, אם זוהי גזירת אלוהים, אנחנו מקבלים אותה. מקבלים אותה באהבה. לא מכחיד אותנו הדבר הזה. איסם עותמן, תודה רבה לך על השיחה הזאת. כל טוב, כל טוב.